תגידו שלום. ביי. אינטל משיקים את רפטור לייק. פעם ראשונה שאינטל מביאה את כל המדיות הענקיות האלה מכל העולם להשיק את הדור החדש שלהם, דור 13 של המעבדים הכי חזקים שראינו עד היום, ובאמת המספרים שאתם הולכים לראות כאן הולכים לפוצץ לכם את המוח. זה פעם ראשונה שאנחנו יכולים לראות מחשב שעושה גם סטרימינג, גם גיימינג, גם הקלטה וגם בנצ'מארק ברקע, סתם בשביל הכיף, ואתם הולכים לראות דבר מדהים היום. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז היום אינטל התמקדו בלהראות לנו שני מעבדים בעיקר, והם הציגו גם את ה-i3, גם את ה-i7 וגם את ה-i9. נחמד, ה-i9 החדש הוא מעבד סופר סופר מעניין, ואני אשתמש במצגת שלהם בתור עזרה קצרה. אנחנו נקבל את ה-13900K עם 24 ליבות, והוא יגיע למהירות מקסימלית של 5.8 ג'יגה, שזה מהירות מטורפת לחלוטין עבור שתי ליבות, בשונה מהדורות הקודמים שהגיעו ל-5.5 במקסימום עם דגם ה-KS. מעבר לזה, גם ה-i7 וגם ה-i5 מקבלים תוספת משמעותית גם בליבות ה-e-cores וגם במהירות, ויש לנו פה מבחר גדול של שיפור בביצועים, בנוסף לזה שאנחנו מקבלים שיפור ניכר בטמפרטורות של המעבדים האלה, לפחות לפי הדגמות שראינו כאן היום. בכל מקרה, אנחנו רואים פה דמו, או ראינו יותר נכון דמו שעכשיו אמור לרוץ גם כן ברקע, של ה-i9-13900 מתפקד תחת בנצ'מארק בזמן משחק, בזמן לייבסטרים, כשהוא עושה אנקודינג לוידאו, וזה פשוט מטורף לראות שאנחנו מקבלים חוויה בזמן אמת שהיא חלקה ונקייה עם שיפור כזה מדהים בביצועים. אני לא חושב שזה היה אפשרי עד לדור 12, ובאמת מרשים מאוד לראות את הדבר הזה. מעבר לכל זה, אנחנו צפויים לקבל שיפור של בין 15 ל-40 ומשהו אחוז בביצועים, בבנצ'מרקים, בגיימינג ובעבודה, שזה שיפור מטורף בין דור לדור. כמובן שגם ראינו השוואות ל-AMD, נשים לכם את זה עכשיו על המסך, ראינו השוואות ל-AMD, ל-5950X ול-5800X3D, שהאמת באופן די מפתיע, אינטל אפילו אמרו בעצמם, נכון לעד לרגע זה, זה היה המעבד הכי טוב לגיימינג שקיים בשוק, וכנראה שהם מתכננים להפיל את זה. בואו נעבור לדמוים בצד השני. אז אחד הדברים הממש מגניבים שיצא לנו לראות כאן, זה כל הלוחות הם החדשים האלה. וואי, הלוח הזה כבד. זה לדוגמה ה-Z790 רוג מקסימוס אקסטרים, שהוא שוקל בערך כמו משקולת קטנה, ואין באמת חידושים ענקיים בין הדור הקודם לבין הדור הזה. מה שיש כאן זה יותר PCIe lanes. כן, זה לא מדבר לכם אולי להרבה ממכם, זה לא ייתן לכם הרבה יתרונות, אבל למי שמתעסק עם הרבה יחסון ודברים כאלה ורוצה לנתב יותר נכון את ה-PCIe lanes שלו, הדור הזה הולך לתת לכם הרבה יותר אפשרויות. אחד הלוחות שאני ממש אהבתי זה הלוח הזה של MSI, זה ה-Z790 MPG Carbon Wi-Fi. אני מאוד אוהב את המראה השחור מט הזה. אני רוצה גם לעשות איזושהי בנייה שהיא מט, נורא מגניבה כזאת, בלי יותר מדי RGB, שחור, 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 שחור לגמרי. זה נראה לי מחשב סטלט נורא נורא מגניב. חידוש אחד נורא מגניב שראינו בדור הקודם של הלוחות, ועכשיו אנחנו הולכים גם לראות את זה כאן, ג'יגאבייט הוציאה כאן את הלוח הזה, שזה ה-Z790 Aorus Master, שיש פה את הכפתור המאוד מאוד חמוד הזה, שפותח את הקליפס של הכרטיס מסך, שזה הולך לחסוך לכם הרבה מאוד עצבים, כי אני זוכר שאם אני רוצה להוציא עכשיו את הכרטיס מסך, ויש לכם פה בלוק מים וזה לא משנה, תראו את הגודל קירור הזה שיש לכם ל-AIM2 פה. אם אתם רוצים להגיע לפתוח את הקליפס הזה, אתם לא תדחפו מברג פנימה כי אתם יכולים לעשות כאן איזשהו נזק, אז הכפתור הזה בצד ייתן לכם פתרון מעולה לזה. לפני שאנחנו קופצים ללוח הבא, אני חושב שזה פשוט מטורף להראות לכם את הגודל מגדלים עכשיו שיש לקירור ל-AIM2. זה פשוט נהיה מגוחך כבר בשלב הזה. אני באמת, באמת מעניין, מגזים. אתה רוצה להגיד לי שמישהו, זה באמת מישהו משתמש ביכולת של הכרטיס, של ה-M2, גם ב-PCIe 5 אתה תוכן את הצורה ואתה תגיע לטמפרטורות כאלה גבוהות. בוא, אצל הרוב המוחלט של האנשים, אצל הרוב המוחלט של המשתמשים, זה לא הולך לעשות שום דבר חוץ מזה שזה יפה, והולך לתת לכם איזה פנס יפה ביד, וזה לא חברה אחת, זה כל החברות. אני חתכתי את האצבע שלי כבר על מספיק היטסינגס כאלה, בסדר? מה זה, זה? עם ההיט פאי? שוב, מוגזם. עוד לוח אחד נורא מגניב שאנחנו רואים בזמן האחרון שחברות הולכות בעיקר לכיוון הקסטומיזציה האישית של אנשים שרוצים ללכת לכיוון סים מסוים של צבע או איזשהו משהו מגניב כזה. אפשר לראות שזה סוג של גרפיטי כזה מאוד נחמד. צבע סגול, שזה לא צבע שרואים בכלל כאילו בלוחות M.
וזה מאוד מעניין לראות אם ייצאו עוד לוחות M בסגנון הזה. יש לנו גם את האבנגיליון של אסוס שהיה נורא נורא נחמד בזמנו שהיה בתים הזה, ונחכה לראות אם יהיו עוד דברים מגניבים. אז כמו שאמרתי, זה נורא נחמד לראות שיש פה 12 לוחות מתוך 70 שהולכים להיות מוצאים. עוד משהו אחד נורא טוב שאפשר להסתכל עליו גם, זה שיש פה עדיין שמירה על תמיכה לאחורה של DDR4, ולא כל הלוחות האלה הולכים להיות DDR5. אז גם בלוחות האלה יש לנו את הסוקט ה-1700, מה שאומר שיהיה לכם תמיכה גם לדור 12 אחורה, וגם לדור 13, שזה נורא נורא נחמד. וזהו לפחות לעכשיו, עוד כמה ימים יהיו את הסקירות עם הבנצ'מרקים, אנחנו מקווים לכמה שיותר מעבדים על כמה לוחות שיהיה לנו להשיג את הידיים עליהם. בכל מקרה, נהננו מאוד להיות חלק מההשקה הזאת, תודה רבה לגיא מאינטל שהזמין אותנו. יש עוד כמה ימים שאני מקווה שתוכלו לראות כמה דברים מהם, זה תחת אמברגו, ואני נראה לי אקח את זה איתי הביתה. ביי!